רואים את המפה פה בצד ימין, רואים את הסופים פה, מה היא? בכל מקרה, ליפן יש סכסוכים ימיים עם כל המדינות השכנות, עם הרוסים, עם האיים הקירילים בצפון, סן קוקו, אם אני לא טועה. ברכבת המהירה. המון עמוד לוקרים. שבע מאות ין וזה שלכם עד שלושה ימים. אנחנו עכשיו עוד אורס לאן, תזכירי לי? בקיאות, טוב. יורם, אתה מסכים עם מה שהוא אומר? כן, מה, את לא חיה בארץ? במקל הזה קוראים לו סלפי. הלו. המרכז העיקרי של המדינה היה כאן באזור, באזור של עמק קנסאי, ככה זה נקרא עמק, ובעצם מה שקרה, בגלל שהדת השינטו, דת השינטו היפנית, כמו בדומה ליהדות דרך אגב, מוות זה דבר מאוד מאוד מטמא, ונרה, ששם אנחנו נבחר. גן הבמבוקים. אחד מאחור ואחד קדימה.
אני רוצה להגיד לך משהו על אירופה, מה היא בעזה? סליחה. עכשיו זה מגיע לך. כן, ברמת גן סגרו את הדואר, כל דובר לקחת פה, כאילו שם הייתי אשר את השבאת. Thank you very much. Hiroshima. Thank you.
שלוש. מה קורה איתך הערב? אתה עייף? לא, יש לי מישהי מיפן שתעשה לי סיבוב בעיר. למה? למה את שואלת? ויש לך מישהי מישראל שתסדר לה את הטלפון. בסדר גמור, אני אעשה זה בשמחה, בשמחה, לעזור לה. בסדר, את שומרת לה את האינטרסים שלה? את עורכת דין שלה? איך אומרים, עורכת דין או עורכת דין? עורכת. יפה מאוד, יפה מאוד. יש ביפן הרבה מאוד אתרי סקי, הרבה מאוד אתרי סקי באזור הזה. אתה קיים עליו, זה ההר הגבוה. סלים במקדש עצמו, אתם זוכרים את שלושת הקופים המפורסמים, זה יום בסימן קופים. נראה שם עוד צייר פילים שלא ראה פיל מעולם, נראה שם עוד כל מיני דברים מעניינים, נחמדים. הכל בטבע יפיפה של עצים ומתחם מקדשים עצום וגדול, אבל זה נשאיר לניקו בהמשך. יאללה, ננצל את הזמן. אתמול בערב, אחרי שהורדתי אתכם, הלכתי לשתות בירה, רק... יש לנו בקום על מגלים עוד ועוד יצורים, דוגמה כאלה שלא ניזונים לא מחמצן ולא משמש. גזים, מימן וקרקן שנפלטים מהביקור הארץ והצעים חיים. זה סותר לנו את התפיסה של פעם מימן.
מה יש לך להגיד על המבוגרים? מה יש לך להגיד? הנה, אני אשם מכוון בלי להרים. תגיד מי, אתה בצילום. דבר כזה עוד לא ראיתי. לא ידעתי שקיים אפילו דבר כזה. אני לא מאמין לך כי אתה טכנולוג. תגיד לי, אתה ראית את זה ואתה קנית את זה? אתה עושה? בכבלים? זה עכשיו כל הכבוד לך, שלחת, קנית. מה הצלמה נשארת קבועה? מה זה הדבר הזה בכלל? הוא הלך לכבלים, אני יודעת, הוא רץ לכבלים. מייצב. נראה? זה משהו קנה, זה נראה כמו גלאי. כן, יש שם מה להגיד? אתה יודע מה, עובד יפה. הכל פקטור של ידיעה, של ידע, איך לטפל משהו. הרבה בקשור באים אליי, אומרים לי, זה לא עובד, זה לא עובד, תוכנה לא עובדת. אז לא יודעים להפעיל או שזה... או קרמליטה, כמו אתה? אני לא יכולת לקנות ידיים במשך אחד. סרצ'ו, את זה בארץ אין? אין. זה בארץ, אני צריך למכור את זה, את המזרור. את אחת הבנות. כן, את אחת הבנות. היית לוקח כמה עשרות כאלה? כמה זה עלה ומוכר אותם שם? 800 שקל בסך הכל. 800 שקל זה לא זול. זה לא זול. חבר'ה, כמה אתם מזבזתם על שטויות? עד עכשיו? כן. 1,000 שקל ולא קנינו כלום. באמת? רמה יהיה בסדר, יאללה. נרגעתי. אתה לא גרוע, אבל... אתה לא כמו קפה מרוקו. קפה מרוקו הוא אחלה. ישנה 5 שעות, והיא ממש... קפה מרוקו לא מפסיד כלום. אוי, זה בסדר. אתה יודע מה? חימם לי את הלב הדבר הזה. לא, זה מדהים. הייתי חסר ידע, חסר ניסיון. למה? סטלה, מה את אומרת על המדריך? נכון משהו מיוחד? מה את אומרת? די! סטלה, לא. מילים אחרונות לפני שיוצאים לפרסומות. יוצאים לפרסומות. אבל פה, רועד אחרה. לא, האוטו, אתה נוגע במרכב, והמרכב... רגע, אבל... תגידי לו שתעלי את זה על הכתוב. לא עלי שום דבר. לא, זה פייר. למה לא דעת? איך הוא נכנס שם לחנות? כן, אבל... ולא שאל אם מישהו הוא מהקבוצה רוצה. אמור לייצב. גם ככה הוא היה מקבל 2 במחיר 1. ג'יירו אלקטרוני, אין פה מנועים ש... לא יודע מה זה ג'יירו, כן? אופניים. נסעתי על סגווי. כן, וכשעבדתי באינטל, אז הביאו אותנו לדיון. טוב. טוב, חברים. ממה התלהבת, כפרה? נו, למה? אותו. ניר! לא, זה...
היינו נופים שם בפריטה החמה להתרחץ. בקיץ אולי מתרחצים שם. לא, אבל אי אפשר לא... פשוט לנסוע פה מהר מהר עם האוטו, אז אמרתי גם נעשה הליכה, גם נתנגד ואנחנו נעלה מעלייה היא לא את כל הפרק, לא את פלט אין לה, מה כאלה הופך לראות ש... קפוצ'ינו הנה קפה יש פה תמונה של שש תקפות יש פה תמונה של שש תקפות כל הכבוד יש פה הנה ראית את הבחור הזה ישן בתוך שק שינה שלו? כל המדבקות, כל העלים כן, כן, אם תבואי בנובמבר זה יהיה אדום יהיה סימן שלכת אז אין הדובדבן כל יפן עכשיו בסימן ורוד תבין למה אין אבטלה ביפן目を離さないようにご注意ください。Visitors are asked to keep handbags on hand. I repeat, we have received many reports of theft and stolen bags. Please keep an eye on your handbags. אבל ההרגשה היא בלתי רגילה.
אנשים שמחים, יש לנו שקדיות פורחות, לא חסר כלום. שקדיות? דובדבן. דובדבן, תודה על התיקון. איזה ריחות, חבל שאי אפשר לצלם ולקלוט את הריחות הנהדרים האלה. My God! לאן הולכים כל האנשים האלה? הביתה. בערב זה מקום מאוד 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 שוקק. הנה לא קסיטה. הכל הכל. לא משהו. זה גם מלמעלה מאיזה בניין. לא פה. זה מקום באמת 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 שוקק. יש פה, כן, עכשיו לא רואים את זה הרבה, אבל כל הבתים, החזית שלהם הופכת להיות כמו טלוויזיה, ואז הכל הכל מואר. והכמות האנשים שראיתם עכשיו עוברת פה במחזוריות של בערך 3 דקות כל הזמן 24 שעות. חתולים. הרבה, מה זה? וואי, הנה הרבה. יש גם מרכזים להומלסים, יש הרבה פעמים זה הנוצרים דווקא מפעילים את הדברים האלה, כי לא... תיירים מאוד אוהבים לעשות את זה. אנחנו רואים פה ביפנית, אני רואה פה בטייט, ראיתי כאן, זה טייט סינית, סביר להניח, אתם רואים שאין פה את האותיות הנוספות. נפנף לי, כן. מצאתי חן בעיניו.
הם חוגגים את בריחת הדובדבן או השקדים. מזל שבשריון לא צריך בקבוק. נו, איזה לחץ. אני מנחש, אני מנחש, כי השמש מפריע לי. זה יפה כמו הקורס. אנחנו במחלקה של ה-VIP. יש אחד בצבע ירוק כזה, בשבע בערב אני מרים לו סלפון, יאללה היום עובדים, יאללה. הכי טוב זה הספונטני, הכי טוב. שבע וחצי יש סרט. אין לך תמונות בכלל. אורן תאגם.
זהו. כן, אני בעבודה עכשיו. תודה רבה. אנחנו מהדירקטוריון. גם אתם רואים, דקו אותי שם. גם אני אראה חילוך. איפה שלא רואה. אבל מלא שלג, אה? כן, משהו. למה שמו פה עצים שאני אבין? ברוב עצים לא רואים את ה... איפה הצלה? שוטר הייתה פה? אין לי מושג. להסתכל אליי רגע. בדרך כלל דרכים מגיעים לפה. לא. זה כן, תטיול את זה, את היום טיול מהקונר. היינו צריכים להישאר עוד לילה. אבל נסעתם לאוזבולי? כן, אבל הכל ביום אחד. מסי אוזבולי ו... צריך יומיים. לא, היינו... הגענו למסי הישנו. בבוקר עשינו את כל ה... אוזבולי וחזרה? חזרה. אז יופי, אז האוטובוס יושב פה. אתם רואים שם את השן שעולה בצד ימין? כן, איזה יופי. איזה יופי. יש לנו גלגלים כרגע באמצע. תדמיינו שאנחנו במפעל מחזור. אני מתרגע. אוי, תראו את הכביש למטה. יש פה שלג, שלג שלג עם חום. אחות של חנה לא ראתה שלג. קרלו בטוסי. אוי, לבת שלי יש את הימה. מה, יש האופנוע? כן. וואו, בטח בחורה כזה. Thank you. Okay, okay. זה פורותי. אני ביורם, עם מי שלא מזהה ביחד. כן. היי. לא רוצה. ניסו לך ככה. יכול להיות שמתבלבלים, חושבים שאתה איזה שחקן בלוס אנג'לס. איזה ישראלי דפוק בחוץ. חנות יוניקלו. עכשיו? תראה את הקארטינג. וואו.